אתכם באמת. אנחנו רוצים לנגן משהו. קודם כל, אני לא יודע אם אתם יודעים, לפחות חלק מאיתם יודעים, שבמדינה הזאת עד לפני 10 שנים חי פה אחד מהמוסיקאים לדעתי הגדולים בעולם. ואני באופן אישי זכיתי לנגן איתו כאשר ב-1995 פנו אליי מפסטיבל ישראל וביקשו ממני להופיע בפסטיבל במסגרת פעילות הג'אז של הפסטיבל, ושאלו אותי את מי מהישראלים שחיים פה בארץ היית רוצה לארח, והשם הראשון שקפץ לי לראשון זה היה רומן קונצמן, זיכרונו לברכה. ורומן קונצמן, אנחנו ניגענו את הפסטיבל הזה, וזאת הייתה חוויה בלתי רגילה לנגן עם רומן קונצמן. אני גדלתי על רומן קונצמן בתור ילד בקריית אתא, לפני שידעתי מה זה הכלי הזה שהוא מנגן עליו, שקראו לו חליל צד כמובן, ואחר כך כמובן סקסופון אלט. בתור ילד הייתי רואה אותו בטלוויזיה, בשחור לבן, מלווה עם להקת הפלטינה את אריק איינשטיין, ושאלתי את עצמי, מה זה המוסיקה שהבן אדם הזה מנגן? מה זה? זה משהו אחר, זה לא רוק, זה לא ג'אז, זה לא בלוז, זה משהו אחר. וכמובן, לימים התחלתי להבין קצת במוסיקה, הבנתי שהבן אדם עושה משהו מאוד מיוחד, והקדים את זמנו בהרבה מאוד שנים פה בארץ. בכלל, כל הלהקה הזאת היא להקת הפלטינה, שמבחינתי זה מיתולוגיה ישראלית. אז רומן קונצמן ואני הפכנו להיות אחר כך חברים מאוד טובים, ולצערי הרב, לפני 10 שנים הוא פשוט נפטר בפתאומיות רבה. עכשיו, האיש הזה השאיר אחריו הרבה מאוד מוסיקה, חלק ממנה הרבה מאוד אנשים לא מכירים ולא יודעים. אנחנו בחרנו לנגן היום קטע שהוא כתב, קטע לזכרו. תודה רבה לכם. Yeah.
La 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 la